כשנחשף האוברטור, מטוס הנוסעים האלכוהולי של חברת בום, חשבתי שהוא היורש של הקונקורד. עכשיו מסתבר שיש לו עוד אב רוחני, גדול ומהיר יותר. בזכותו אולי יצליח היכן שכל קודמיו נכשלו. שלום, כאן הקברניט. ב-125 שנה של טיסה ממונעת, קיבלנו רק שני מטוסי נוסעים אלכוהולים, הטופולב 144 הסובייטי והקונקורד הבריטי-צרפתי, ושניהם קורקעו לפני יותר מ-20 שנה, פשוט כי היו יקרים ברמה פראית גם לחברות וגם לנוסעים. היורש המודרני שלהם, האוברטור של חברת בום, מתחמם על הקווים, ולאחרונה קיבל עיצוב חדש ומעניין שמצמצם את הסיכוי שימות צעיר כמו קודמיו. במקור, האוברטור נראה כמו מיני קונקורד עם טוויסט. יש לו מנוע מתחת לכל כנף, ושלישי בזנב. מנוע כזה נמצא בקו אחד עם הגוף, ולכן פועל יותר ביעילות. הגוף חוסם זרימה, ולכן ישנם שני קונסי אוויר גדולים, מאחוריהם מניפה גדולה, והם שמזינים את המנוע. העיצוב הזה הוסיף גרר, רעידות ורעש, דברים שאפשר לצמצם, אבל יצר בעיה אחת שהיא דיל ברייקר. כדי לבדוק, לתקן או להחליף מנוע כזה, צריך לפרק את כל אחורי המטוס, וזה אומר תחזוקה יקרה יותר. עלויות דלק ותפעול הם שהעבירו את הקונקורד מהשמיים למוזיאון, ולכן הציג הבום עיצוב חדש, 4 מנועים במקום 3 וגם כנף וזנב חדשים. כשראיתי את העיצוב החדש, ישר התמלאתי נוסטלגיה נעימה, ואני אסביר. בשנת 1961 הכריזו סיד אביאסיון הצרפתית ו-BAC, תאגיד היצרנים הבריטי, שיפתחו ביחד מטוס נוסעים אלכוהולי. השותפות הייתה מאוד הגיונית. מאמצע ה-50's עבדו השתיים על פיתוחים כאלה ששניהם יצאו נורא דומים. גוף צר מאוד ושפיצי כרומח, כנף דלתא גדולה חסרת משטחי זנב ו4 מנועים. פשוט הבריטים רצו מטוס גדול שיתחרה במטוסים אמריקאים, והצרפתים העדיפו מטוס קטן יותר שהוא יותר פשוט הנדסית. הפשרה הייתה מטוס בינוני, אותו אנחנו מכירים היום כקונקורד. גם ברוסיה עבדו על מטוס כזה, וגם שם העיצוב היה זהה. ולא בגלל ההעתקה, אלא פשוט כי כנף דלתא אופטימלית לטיסה אלכוהולית ממושכת, והגודל הוא באמת יותר נוח הנדסית. בטבע זה נקרא אבולוציה מתכנסת, מצב בו יצורים שונים נתקלים באותן בעיות ומוצאים את אותו הפתרון. בכל מקרה, בארצות הברית הוחלט שחייבים מטוס כזה, והוא חייב להיות יותר מרשים משל האירופים או הרוסים. וזה לא סתם מטעמי אגו. בימי המלחמה הקרה, עליונות טכנולוגית אפשרה למעצמות לראות חזקות יותר, להרתיע אויבים ולמשוך מדינות חסות. אז באמריקה נולד מיזם SST, מטוס שיסע פי 2 יותר נוסעים מהקונקורד וגם יעבור אותו ב-500 קמ"ש, בוינג 2707. וכמו בום, החברה עברה בין עיצובים. בתחילה רצתה לתת למטוס כנף עם גיאומטריה משתנה שתיפרס בהנמכה לנחיתה ותשפר שליטה בטיסה איטית. אך הפיתוח הסתבך ובוינג בסוף הלכה על פשוט. גוף שפיצי, כנף דלתא מקוצרת וזנב סטנדרטי עם הגאי גובה. הפרויקט התייקר, קשל, בוטל וכמעט הרג את בוינג לפני שהמטוס זכה להמריא. והנה עכשיו עיצובו יוכל לזכות בחיים חדשים ומבטיחים אצל האוברטור המשופר. אז הבנו מאיפה הגיע העיצוב. מה הוא נותן לבום? המון. המנועים קלים מאוד לגישה, גם בלי פירוקים קשים, ואפשר לבדוק, לתקן ולהחליף אותם במהירות כשצריך. מה קיבלנו? הורדת עלויות תחזוקה. 4 מנועים יוכלו להשיג ולשמר מהירות שיוט בפחות מאמץ, גם בלי מבער אחורי. רכיב שמספק המון כוח ושותה המון דלק, וככה יוצא ש4 יעיל יותר מ3, ולקינוח התצורה הבוינגית יותר פשוטה הנדסית, והפיתוח קצת יותר ישים. אז כן, האוברטור החדש הרבה יותר יעיל מהקודם, אבל אני לא אופטימי פה. הוא עדיין חשוף למה שקרקע את הקונקורד. גם עם כל השדרוגים, האוברטור עדיין מאוד יקר לתפעול ביחס לאחרים, יצרוך המון דלק, אלכוהולי, הוא יהיה רק מעל אוקיינוסים, כי מדינות אוסרות לבצע בומים אלכוהוליים בשטחן. והכרטיסים צפויים לעלות 25% יותר ממחלקת עסקים. וממקום של ביקוש, אני לא יודע איך הוא יוכל להיות כלכלי. הרי עסקים אפשר לעשות גם בזום, ורוב הטיסות הן לנופש ופנאי. לתיירים עשירים לא אכפת שהטיסה לקחה 7 שעות ולא 9. להם יש זמן וכסף. ותיירים רגילים, להם בכלל אין תקציב לאוברטור. לאחרונה נודע שאמריקן איירליינס הזמינה אוברטורים והצטרפה בכך ליונייטד וג'פן איירליינס, וכרגע לא ברור איך ימלאו את המטוסים. אני מעריך שהמהפכה שהתעשייה צריכה אינה מטוס נוסעים מהיר, אלא אחד שיתאים למשבר האקלים.
ויטוס בבטחה גם בגלי חום שפוגעים בעילוי של מטוסים רגילים, וכך ימנע התייקרות כרטיסים וביטולי טיסות. ימים יגידו מה יעדיפו החברות ומה יעדיפו הנוסעים. טיסה נעימה!